ל"ג בעומר 2015. מאוד מאוד חשוב לי להעביר לציבור, אין הגעה ברכבים פרטיים. אנחנו ביחד עם משרד התחבורה נספק את כל פתרונות התחבורה הציבורית האפשרית, ושיתוף הפעולה של הציבור הוא מאוד מאוד חשוב לנו. לא להגיע עם רכבים פרטיים, לצאת מהערים, יהיו קווי אוטובוס ישירים שיגיעו לאזור החגיגות, לאזור הר מירון, בתוך ההר כמות שוטרים גדולה מאוד שכל מטרתה לתת שירות לציבור. אנחנו נפעיל בשיטת צבעים שבה כל כרטיסי האוטובוס יצבו כל קו בצבע אחר. הציבור שיגיע למירון וירצה לצאת ממירון בחזרה ליישובים יוכל לראות את הצבעים בלילה באמצעות תאורה מאוד חזקה, ביום באמצעות גלים שאנחנו נפרוס לאורך המסלולים השונים. אבל באמת אני רואה בציבור שותף אסטרטגי להצלחת האירוע הזה. ככל שהציבור יהיה ממושמע להוראות השוטרים, להוראות הסדרנים, יראה את דפי המידע שאנחנו מחלקים, יראה את השילוט, יקשיב קריינים שאנחנו נפעיל גם בשפה היידיש וגם בעברית, הצלחת האירוע תהיה מרבית. תודה רבה לכם ומחכים לכם במירון.